עניינה הוא היבטים עכשוויים של האומנות של האולד מאסטרס. מאחורי ההרצאה היום עומד בעצם, בתוך ההרצאה היום מקופל בעצם קורס שנתי, שאם הייתי מלך העולם הייתי מעביר אותו באקדמיה, ובקורס הזה מה שהייתי עושה זה שהייתי בכל שיעור לוקח תמה מרכזית של ההגות העכשווית, הוגה מרכזי של ההגות העכשווית, פוקו, דרידה, בודריאר, דלז, לקאן, פרויד, מפרק אותם לחתיכות, מציג אותם בפשטות, ואז מראה איך באופן מוזר, אך לא מפתיע בכלל, כל התובנות העמוקות האלה כבר מקופלות אצל האולד מאסטרס. עכשיו, אפילו הרעיון הזה שאני אומר אותו עכשיו, שהרעיונות העכשוויים הם לא עכשוויים, אבל בעצם אין רעיונות חדשים, אפילו הרעיון הזה שאין רעיונות חדשים הוא לא רעיון חדש. זה רעיון של קוהלת. זאת אומרת, בעצם כל כך אין כזה דבר רעיונות חדשים, שאפילו אי אפשר להגיד שאני חשבתי על זה שאין רעיונות חדשים, גם על זה חשבו. למעשה אני רוצה להגיד זה שאם אנחנו מסתכלים על ה... כשאני אומר עכשווי, או אומנות עכשווית, או הגות עכשווית, אני בעצם מתחיל לספור בערך מ-1963. זאת אומרת, המאה ה-19 זה המאה ה-19, שלהי המאה ה-19, נגיד ון גוך, בטהובן, לא יודע, מחצית המאה ה-19 אני כבר יכול לדבר על מודרניזם, ועד 1950-55 אני עדיין יכול לדבר על מודרניזם, המופשט האמריקאי, פולוק, רודקו, ניומן הם עדיין מודרניסטים באתוס שלהם. אז יש איזה חלק של ההיסטוריה שאני לא יודע לתת לו שם ואני לא יודע מה קורה בו, אבל ב-1963 עם קופסת הפרילו של אנדי וורול, אתם מכירים את הקופסת ברילו של אנדי וורול, איתה אנחנו כבר מדברים על אומנות עכשווית. היא כבר עושה פורמליזציה, היא כבר עושה הצרנה של השאלות העכשוויות על קפיטליזם מאוחר, ההיגיון של הסחורה, מות מערכי הייצוג, קריסת המייצג אל תוך המיוצג, קריסת המסמן אל המסומן, נתק המסמנים. אנחנו הרי, ישראל של 2017 היא הרי חגיגה של נתק מסמנים. אתה לא קם בבוקר בלי שאתה נתקל בזה שבנק הפועלים שייך לשרי אריסון. זה כאילו, מפלגת העבודה שייכת למיליוני, זאת אומרת, המפלגה שעסוקה כל היום בלפורר ולהסיט ולשסות נקראת ליכוד. זה ברור זה ברור, כן, אחת המפלגות המפגרות ביותר נקראת קדימה, כן, הבית היהודי נמצאת מחוץ לבית של היהודים ובשטחים. זאת אומרת, זה כמעט קלאסי שאנחנו נדבר על נתק מסמנים, כאילו כל מסמן כמעט באופן אינרנטי מסמן את ההפך שלו. ואתה עומד לנוכח השאלות העכשוויות האלה, ואתה רואה שהן מתחילות לקבל הצרנה ולהתנסח כשאלות פוטנטיות בערך מ-1963. זאת אומרת שאני מדבר על הגות עכשווית ופילוסופיה עכשווית, אני מדבר בעצם מ-63 ועד עכשיו. אבל אני חושב שאין כזה דבר אומנות עכשווית. בכל ליבי אני מאמין בכך, שהאמירה או הכינוי של אומנות בשם אומנות רנסנס, אומנות עכשווית, אומנות ברוק או קוקו, היא שגויה. כי אומנות היא לא בדיוק עובדת ככה. אומנות היא לא מכתב שכתב אומן וממוען לצופה נמען, ועם מין קופסה עם תוכן שאתה בא מוציא אותו תוכן והוא מקופל שם תמיד אותו תוכן. אלא יצירת אומנות היא מין קסם כזה שמתרחש במפגש בין צופה ליצירת האומנות, וכשהצופה פוגש יצירת אומנות נפער חור תולעת, וורמהול, בחלל ובזמן, אתה הולך, אתה רואה ציור של שרדן, הדוגמה הזאת לא שרירותית, אבל לא משנה כרגע, אתה רואה ציור של שרדן של טבע דומם, אפרסקים, ואז שנת 2017 והמקום שאתה בו נמצא בו נפער חור, ואתה צולל בחור הזה, ואתה יוצא בצד השני, בצרפת של המאה ה-17, ואתה רואה את שרדן מצייר, והאגס או האפרסק שאתה רואה, זה לא אגס או האפרסק, אלא מה שאתה רואה כרגע זה את הראייה של שרדן.
ואתה משתתף איתו ביחד ביצירת, זאת אומרת, יצירת אמנות היא פרויקט משותף של הצופה. עכשיו, זה גם לא תגלית שלי, גם את זה ידעו מאז ומתמיד. גם מייקלאנג'לו ידע שכשהוא מסתכל על האמנות היוונית והרומאית, והוא קורא בתכנים של הרנסנס, הוא ידע שיצירת האמנות היוונית והרומאית היא עסקה, היא פרויקט משותף של האומן והצופה. זאת אומרת, זה לא צריך איזה הוגה פוסט מודרני, מוטה מחבר, פוקו בשביל להבין את זה, פוקו, כן? גם רפאל ידע את זה ב-1500. זה במובן מאליו של יצירת האומנות, זה לא איזה מסתורין שאני עכשיו חוסף בפניכם באיזה שנינות. זה במובן מאליו שזה הנחת העבודה של האומנות. המקום היחיד שבו זה לא מובן מאליו, וזה דורש איזה הסדלים עמוקים ותחכומים, זה באקדמיה. שמה אוהבים לראות כל יצירת אומנות, בהקשר של הזמן והמקום שבו היא נוסדה, וצריך להבין, אתה לא מבין איך בני התקופה ראו את זה, והם לא, יכלו, לא היו להם המשגות כאלה, והם לא הבינו מחשבות כאלה, וכיוצא באלה דברים. אבל מצד האמת האינטואיטיבית שכל תולדות אומנות יודעת אותה, אומנות מבינה שכשאתה עושה יצירת אומנות אתה שולח מכתב ללא נמען שיקרא שונה על ידי קוראים שונים. מה שאני אעשה היום, ברשותכם, אני מקווה שזה לא ייקח שעות ארוכות, שאני אקח את כל הקורס הזה, שנקרא היבטים עכשוויים ביצירות של האולד מאסטרס, שהיה צריך להימשך שנה, לא יודע מה, 24 מפגשים, ואני אדחוס אותו לאיזה שעה קצרה, שבה אני אנסה להראות את התמות הגדולות, אני אעשה חלוקה וולגרית שנייה של התמות הגדולות של ההגות עכשווית, אני אחלק אותם לשלושה, לא יודע, לשלוש משפחות, תיאוריות של סובייקט, תיאוריות של מגדר, תיאוריות של סובייקט, תיאוריות של מגדר ותיאוריות של ריבוי. אני אתקוף את שלושת האשכולות האלה ביחד. אני אנסה להציג אותם בצורה זריזה ושלומיאלית ורק בראשי פרקים, כי אנחנו לא נעשה פה עכשיו אקדמיה באמצע החיים בהרצליה, גשם וזה. ואז אחרי שיהיה לנו איזה מפה בסיסית של ההגות העכשווית מחולקת לתיאוריות של סובייקט, תיאוריות של מגדר ותיאוריות של ריבוי, אני אציג בפניכם את האופן שבו זה היה מובן באופן אינטואיטיבי כבר על ידי האולד מאסטרס. זאת אומרת, לא היה להם מונח לנגד עיניהם את המילים והדברים של פוקו. הם לא ראו לנגד עיניהם את בודריאר עם הסימולקרה והסימולציה. הם לא קראו את מרקס על ואת הנאו-מרקסיסטים על הקריסה של האומנות אל תוך ההיגיון של הסחורה, אבל הם הבינו את זה אינטואיטיבית. סתם, רק לשם דוגמה, תחשבו, תעשו השוואה בין הסטודיו של אנדי וורהול לסטודיו של רובנס. אנדי וורהול מכנה את הסטודיו שלו The Factory, נכון? זה המפעל, אין אני, אין סובייקט, הפוסט-מודרניזם, אני מותג, אני כמו מרלין מונרו, איזה שיעתוק ריק מתוכן בתוך ההיגיון של הסחורה, האדם ירד מעל במת ההיסטוריה, אין נגיעת היד האישית של האומן המיוחדת, זה הכל לדפסי רשת, קריסה של האומן אל תוך האסיסטנטים המבצעים שלו. אבל תחשבו על הסטודיו של רובנס בראשית המאה ה-17. מי צייר את כל הרובנסים הענקיים האלה עם 40 דמויות ו-7,000 ציצים וישבנים ועלנים ובדימיוף? מי צייר את זה? אנטוני ון דייק, פרנס סניידרס, יעקב יורדנס, חבורה של אסיסטנטים. שיגדלו להיות גדולי הציירים של המאה ה-17 בדרכם, אבל אסיסטנטים מוכשרים מאוד, שעבדו במשמרות כמו במפעל, שקיבלו הוראות, ושבסוף יום העבודה רובנס בא ובעט להם בראש וזרק עליהם קומקומים, וצעק עליהם שהם אפסים חסרי כישרון, ואני לא מבין לא מאמין שאתם לא הצלחתם לעשות את זה כמו שצריך, ולקח להם את המכחול מהיד, אמר, ככה, אתם לא מבינים ככה. כמה פעמים צריך להסביר? וההתרחשות הזאת הייתה מפעל, היא הייתה מפעל שקיבל הזמנות, זאת אומרת, הסטודיו של רובנס היה The Factory של אנדי וורהול. זאת אומרת, אם הייתם שואלים את רובנס תיאוריות של סובייקט, הסובייקט הוא תוצר של מהלכים היסטוריים וזה, הוא היה אומר לכם, מה אתם מספרים לי על ון גוך שמבטא את האני הפנימי שלו? אין פה שום אני פנימי, זה מפעל. זאת אומרת, זה ברור, כן? זה ברור שהוא לא צריך לקרוא את פוקו
בשביל להיות יותר אנדי וורול מאנדי וורול. אז הנה הבורג הרבות. אז נתחיל ברשותכם המבוא הקצר ביותר שנעשה אי פעם להגות עכשווית. זה ייקח 10 דקות וזה יהיה קורס שנתי דחוס ל10 דקות, אז תהיו בהכי מרוכז שלכם, אחר כך, כי זה יהיה קשה, אבל אחר כך זה יחזור להיות קל וזורם, אוקיי? ומשעשע. אבל 10 דקות עכשיו ברצינות. במחצית המאה ה-20 מתרחשת בהגות המערבית, אנחנו עסוקים רק בתרבות המערב, לא יודעים כלום על הודים, סינים, ערבים וזה. במחצית המאה ה-20 מתרחשת בהגות המערבית, מה שמכונה, התרחשות שמכונה המהפכה הלשונית. זאת אומרת, בעוד שבעולם הישן היה מקובל לחשוב שמילים מתייחסות לאובייקטים, ישנו המילה, ישנה המילה שולחן, ישנה המילה בקבוק, ואני אומר את המילה בקבוק והיא יוצאת מהפה שלי, נדבקת לה בקבוק. והקשר בין מילים, כן, כמו שאוגוסטינוס מתאר את ההבנה של השפה, שאיך אתה מלמד שפה, אתה מצביע על אובייקט, אתה אומר כיסא, והילד אומר, זה כיסא. איך הוא יודע שזאת הצבעה? לא, אוגוסטינוס לא מסביר. על כל פנים, ככה היה, ככה חשבו, ולכן השאלות שפילוסופיה עסקה בהן, היו 5 השאלות הקלאסיות של הפילוסופיה. אתם יודעים, מכירים? מכירים? לא. אז אני פותח סוגריים בתוך ההרצאה של הזה, מבוא למבוא. באופן קלאסי מקובל היה לומר שפילוסופיה שואלת 5 שאלות. 1. אונתולוגיה, מה יש? 2. אפיסטמולוגיה, מה ניתן להכיר? 3. אתיקה, איך ראוי להתנהג? 4. אסתטיקה, מהו היפה, מהו ה-whatever? ומטאפיזיקה, מהו אותו X שאודות קיומו אין לנו את הכלים האפיסטמיים או האונתולוגיים או האתיים או האסתטיים לדבר? מהו אותו, נגיד, אלוהים, אהבה, מוות, דברים שנמצאים מחוץ למטאפיזיקה? אלה היו 5 השאלות הקלאסיות שפילוסופיה עסקה בהן. ואחר משנות ה-50, מחצית המאה ה-20, השאלות האלה נראות יותר ויותר בלתי רלוונטיות, פחות ופחות מעניינות, פחות ופחות אפשריות, כשהמהפכה הלשונית מראה שהשפה מעצבת את אמצעי המחשבה שלנו. השפה רוויה באידיאולוגיה והמשגות ומבנים פנימיים של עצמה, שהיא איננה יכולה לתת תשובות אמיתיות על העולם. בקצה אחד של המהפכה הלשונית, דה סוסיר, אומר, לא עוד בלשנות דיאכרונית, שבה אני עוקב אחרי ההתפתחות של מילים. פעם היה איזה שטיח שאכלו עליו, הוא היה שלוח לפנינו, היום יש שולחן, שולחן כי הוא שלוח, וזה, ואני עושה איזה אטימולוגיות אחורנית כאלה של מילים. לא עוד זה, אלא הקפאה של השפה להתבוננות סינכרונית, בה בעת, בו זמנית, במקום אבולוציה של השפה, הקפאה שלה, והתבוננות בה כמערכת סימנים, מערכת הבדלים, ואז אני יכול להבין אותה כמערכת. ובקצה השני של אותה מהפכה לשונית, ויטגנשטיין, שמבין את השפה יותר ויותר כמערכת של, הייתי אומר, כמו משחקי שפה, שלכל משחק שפה יש חוקים, והמילים שאנחנו חשבנו בצורה הקודמת שמתייחסים לאובייקטים בעולם, המילים האלה הם כמו כלים במשחק שחמט, אם נופל לי הצריח מתחת לספה, אני יכול להחליף אותו בפקק של קולה. זאת אומרת, המילה עצמה אינה קשורה לאובייקט, אני יכול ללכת ביער עם חבר, להצביע על גזע עץ ולהגיד לו, ידידי, כיסא. והוא יישב עליו, והמילה כיסא כבר לא מתייחס לזה. ואני יכול להגיד, עד מתי יישב נתניהו על כיסאו, וכיסא פתאום יגיד משהו אחר. ואני יכול להגיד, אני מקווה שהפושע הזה יקבל את הכיסא, ואיפה דוד, הוא נמצא בבית הכיסא, וכל משמעות אחרת של כיסא, כל משחק שפה אחר משנה את המשמעות. המילה איננה דבוקה למשמעות, המילה היא כמו צריח במשחק שחמט, היא ניתנת להחלפה בפקק של קולה וכו' וכו'. והמהפכה הלשונית הזאת תייצר שני זרמים שונים בהגות המאה ה-20, מה שנקרא הפילוסופיה הקונטיננטלית והפילוסופיה האנליטית. קונטיננטלית תלך מהמבנים האלה של דה סוסיר לסטרוקטורליזם, לראות את השפה כסטרוקטורה, אבל אז הסטרוקטורליזם יגלוש לעוד מדעים, גם למדעי החברה, ופתאום אנחנו נראה שחברות שונות, שחושבות שהן מאוד שונות אחת מהשנייה, כי אנחנו הולכים לראות את עצמנו כהתקדמות מחברות פרימיטיביות,
אנחנו נראה שהסטרוקטורות נשארו אותו דבר, זאת אומרת, שבט הזולו רוקד סביב המדורה בשביל להכיר בני זוג, ואצלנו רוקדים בדיסקוטק בשביל להכיר בני זוג, אבל הסטרוקטורה של ריקוד כאמצעי לפגישה בין צעירים לצעירות היא קבועה ועל זמנית, והסטרוקטורות הפנימיות של החברה, בעלות, על רכוש, טאבו על גילוי עריות וכאלה, הסטרוקטורות הפנימיות של החברה נשמרות, כן, עומר הרצוג נתן דוגמה מאוד יפה באיזו שיחה שהייתי נוכח בה, הוא אמר, יש איזה שבט שיש להם איזה פרקטיקה שהם תופסים איזה עז, כל השבט מקיפים אותו, מציתים אותה באש ובוהים בה כשהיא עולה ובוערת באש וצורחת ומתייסרת, וחווים איזה סוג של קטרזיס, וזה הצורך של החברה הזאת להיפטר מעודפות של אלימות ורגשות בלתי מבוטאים. והוא אמר, יש חברה אחרת שאחת לכמה זמן מתכנסת באולם חשוך אל מול מוקד מואר שבו הם רואים סצנות של סקס ואלימות, זה נקרא קולנוע, וזו החברה אנחנו, שגם עושה את ההתהרות מהעודפות של צרכים של להוציא אקסס של סקס ואלימות על ידי הזדהות פנטזיונרית עם מודלים מדומיינים על המסך. זאת אומרת, הסטרוקטורה של הקולנוע היא פשוט המשך של חיים פולחניים ישנים, והכל נשמר. זאת אומרת, אפשר להגיד שמבחינה הסטרוקטורליזם יתחיל לראות את העולם יותר ויותר כסטרוקטורות, וגם מעמדה של יצירת האומנות יתערער, כי אנחנו נראה לא רק את תפקידם של יצירות האומנות בתוך הסטרוקטורה החברתית, תמיד משרתות את אותן פונקציות חברתיות, וזה לא משנה אם ציירת פרח או סוס, אתה משרת איזשהו היגיון של נרמול, פיקוח, משטור, ענישה, הכנסה של הטבע לתוך התרבות, פונקציות חברתיות וכאלה, אלא גם יצירות האומנות עצמן יתחילו להיות מובנות יותר ויותר כסטרוקטורות קבועות, שבעצם הפנטזיה שלנו על האומן המיוחד, היוצר בדם ליפו, מקום מחצבתו, מתוך איזה אמת פנימית, היא קצת לא מתאימה למציאות, כיוון שאנחנו מבינים שכל אומן בסך הכל ממלא סטרוקטורות קיימות, זאת אומרת, שייקספיר הוא לא כזה גאון, הסטרוקטורה, דמות, עוברת קונפליקט, נותנת נאום, הורגת מישהו, ומתה, הסטרוקטורה הזאת נשמרת גם במחזות של כל המחזאים האחרים, ושייקספיר פשוט ממלא משבצות קיימות בסטרוקטורות קיימות. אפשר להגיד שיותר ויותר הסטרוקטורליזם יבין את יצירת האומנות כמשהו שהאומן הוא רק הקצה שמחזיק בעת, שכל הציביליזציה שלו עומדת מאחוריו, ובעצם הוא רק מבטא את הדעות וההשקפות והמובנים של תקופתו, הוא בעצם הקצה של מהלך ולא האומן היוצר מדם ליבו. ולמעשה אפשר לדבר על מות המחבר. המחבר יורד מעל הבמה כמישהו שצריך להתחשב במה הוא רצה להגיד, מה הוא האמין בו. כיוון שכל וכו האדם מופיע בתוך מבט סטרוקטורליסטי רחב כתוצר של מכונות אלימות גדולות ושריריות של משטור, פיקוח, ענישה. אנחנו בסך הכל חיים בחברה הכי ממושטרת שחיה אי פעם, מעולם לא הייתה חברה יותר ממושטרת מהחברה שלנו. 80% מהישראלים עוסקים בשיטור, זאת אומרת, הילד נולד והגננת שוטרת אותו, והמפקחת על הגננות שוטרת אותה, והמפקחת של משרד החינוך על המפקחות שוטרת אותה, ושרת החינוך שוטרת אותה, וראש הממשלה שוטרת שרת החינוך, והכנסת שוטרת את ראש הממשלה, והמשטרה חוקרת את ראש הממשלה, ובית המשפט חוקר את המשטרה, והפרקליטות את הזה, וכל המדינה, כולם חוקרים את כולם באיזה מעגל שיטור אינסופי, שבו בעצם אפשר פחות ופחות לדבר, שבו אפשר פחות ופחות לדבר על איזשהו פרט שחורג ממנגנוני המשטור, הפיקוח והענישה, חיים בפנאופטיקון. כן, אנחנו חיים בפנאופטיקון, מצב שבו אנחנו לא רואים אף אחד וכולם רואים אותנו, ואנחנו כל כך מפחדים מהמבט של כולם עלינו, שבו אנחנו שוטרים את עצמנו כבר. הסטרוקטורליזם לא ייעצר כאן, והוא יתחיל לשאול את השאלה המתבקשת. אתם יודעים איך זה בתנועות קיצוניות, נכון? אתה מקים את אש"ף, בא מישהו ואומר, אש"ף? זה לילדים, אני חמאס. אתה מקים את חמאס, בא מישהו ואומר, זה לילדים, אני ג'יהאד.
ואז מישהו אומר, ג'יהאד? ג'יהאד זה לילדים. אני דאש. אתה דאש? אנחנו בוקו חראם. וזה אין לי זה סוף. כל תנועה יש לי גיום של, כן, אתה חסיד? אני חסיד גור. אתה חסיד גור? אני חסיד אמא של הגור. אתה יודע, אין לי זה סוף. בכל מנגנון כזה, יש דינמיקה של הקצנה, אז גם בפילוסופיה, אותו מנגנון עובד, אז מיד באו סטרוקטואליסטים, אמרו, אתם של השפה, אנחנו של התרבות. אתם של התרבות, אנחנו שלכם. ואז נהיה פוסט-סטרוקטורליזם, זאת אומרת, סטרוקטורליזם ששואל על האופן שבו אנחנו בונים סטרוקטורות, והאופן שבו המדע חושב, האופן שבו אנחנו מייצרים ידע, הידע עצמו הופך להיות מושא לסטרוקטורליזם למבנים, ואז אתם יכולים לפגוש חיבורים כמו תולדות השיגעון או תולדות המיניות של פוקו, שבהם הוא אומר, בואו נקפיא את הסטרוקטורה של השיגעון או של המיניות, וכמו הרימה של שקפים אחד על השני, נעשה גניאולוגיה וארכיאולוגיה של המצבים הקפואים האלה, ואנחנו נראה את האופן שבו מיניות או שיגעון או כל דבר אחר שימש בתוך סטרוקטורה רחבת היקף חברתית. זו הייתה קצת הצגה וולגרית של כל ההגות הזאת, וכמובן שכל דבר שאמרתי כאן שווה לפתוח סוגריים ולהרחיב אותו להרצאה של שעה. אבל אני רק עושה כוכבית שנייה לתחתית העמוד, ברשותכם, אתם זוכרים שדיברנו על פיצול, אז זה היה האגף הקונטיננטלי, בינתיים האגף האנליטי המשיך לעשות עוד אנליזה של השפה, ומור ואוסטין ופרופורמטיב אקטס, ואיך זה שאתה אומר, העידו בחתונה זה לא מילה, כן, אתה אומר, העידו בבית זה העידו, אבל אתה אומר, העידו מתחת לחופה, זה כאילו, זה פרופורמטיב אקטס, לא, לא, זה כל הדבר הזה, אוקיי. אז השפה מכוננת את העולם, המהפכה הלשונית, סטרוקטורליזם, פוסט-סטרוקטורליזם, וירידת הסובייקט מעל במת ההיסטוריה. ופה צריך להזכיר, שוב, עוד כוכבית בתחתית העמוד, כן, אנחנו עושים כזה ז'וט, עוד שהמתקפה על הסובייקט היא כבר עכשיו, ב-1960 ונגיד 6-7, היא כבר עכשיו בת יותר מ-100 שנה. שהרי קודם כל, דרווין אמר לנו, תשמעו ילדים, אתם לא בני אדם נשגבים, ברואים בחסד האל, בצלמו, נפרדים מהטבע ומיוחדים. אתם קוף עם ארנק. קח קוף, שים לו ארנק בכיס, יש לך בן אדם. קוף עם ארנק. אני ראיתי סרטון לפני כמה זמן, מישהי שלחה לי ביוטיוב של שימפנזה שלימדו את השפת סימנים, למדה 400 סימנים בשפת סימנים, והשימפנזה מבטאת את געגועיה למדריך שלא הגיע כי הוא היה חולה באותו יום. זאת אומרת, יכול להיות ששימפנזה היא יותר אינטליגנטית מבן אדם שסובל ממחלה, מפיגור, זאת אומרת, יכול להיות שהחוק שלנו שמפלה בין בני אדם לשימפנזות צריך לעבור שינוי, כי שימפנזה יכולה להביע געגועים למדריך ג'ון שלא הגיע היום. היא יכולה להביע תקווה שהוא ירגיש יותר טוב אחרי שאמרו לה שהוא חולה. יכול להיות ששימפנזה זה חיה, יכול להיות שהסדר הוא לא כל כך, המרחק בינינו לבין הטבע הוא לא כמו שחשבנו, זאת אומרת, לא יכול להיות, בוודאות. זאת אומרת, יש איזה עניין שאנחנו, אוקיי, אז לא, לא צריך להלחפור בור אחר כך, לא תדעת לצאת ממנו. אבל אני רוצה להגיד, אז דרווין תוקף את הייחודיות של האדם. אחרי דרווין, כן, בא מרקס ואומר, תשמעו, אתם חשבתם שיש לכם בחירות חופשיות, שאתה אדם חופשי, שהרצונות שלך הם הרצונות שלך. אבל מרקס אומר לנו, הרצונות שלך הם הרצונות של המעמד השליט. התודעה שלך היא תודעה כוזבת. הרעיונות בכל זמן ובכל מקום, הוא כותב באידיאולוגיה הגרמנית 1860 ומשהו, הרעיונות השליטים בכל זמן ובכל מקום הם הרעיונות של המעמד השליט. הבעלות על אמצעי הייצור היא הבעלות על רעיונות. מי שמייצר כובע צילינדר, מייצר את הרעיון שאתה לא יכול לצאת מהבית בלי כובע צילינדר, כי אתה תראה משונה. יפסיקו לייצר אותם, אנשים יצאו מהבית בלי כובע צילינדר וירגישו סבבה, אבל הם ירגישו נורא ערומים בלי האייפון שלהם, כי הבעלות על אמצעי הייצור כי הבעלות על הרעיון שאתה לא יכול לחיות בלי אייפון. מי שמייצר ווייז, מייצר את הרעיון שאתה לא יכול להתמצא במרחב. כן, מאחוריי ניקולא רניה, שנדד ברחבי אירופה בלי ווייז, ויש את זה... מי יצא? ניקולא רניה. תכף נגיע, אם אני פעם אסיים את המבוא הקצר ביותר. אוקיי, רק עוד כמה מילים בנושא הזה. אז
קריסת, אז אוקיי, אז דרווין, אחר כך מרקס, אחר כך ניטשה, אחר כך פרויד, כן, מרקס התודעה היא תודעה כוזבת, ניטשה, אנחנו מובלים על ידי הרצון הסמים מעין לעוצמה, אנחנו חושבים שיש לנו רצונות מוסריים, אבל מוסר הוא רק, מה זה מוסר? מוסר זה קנאה, כן, אתה אומר, לא, השירים האלה מושחתים, כי אתה מקנא בהם, אם היית עשיר גם היית מושחת. זאת אומרת, מה זה מוסר? כן, ניטשה, הגניאולוגיה של המוסר. אין מוסר בעולם. מוסר זה אמצעי השליטה, הנקמה, הרזון טימונד, הנקמה, הטינה שתנים העניים והחלשים. כן? הם רוצים צדק? אוי אוי אוי, לא צודק פה, תתקנו למזרחים, תתקנו להומואים, תתקנו לחלשים, תתקנו לנכים, תתקנו לזה. עוד מעט יגידו לי שה... המכוערים מתלוננים שאין להם משרות דוגמנות, כי זה לא צודק, למה דוגמנות או למה דוגמנות מפלית המכוערים? ולמה תחרויות ריצה מפלות את האיטיים? אני לא מבין. אנחנו חיים בעולם לא צודק. אנחנו רוצים עולם צודק שיעשו אפליה מתקנת כדי שגם איטיים יוכלו לרוץ בתחרויות ריצה. למה להפלות? למה האוניברסיטה מפלה את החכמים על פני הטיפשים? אני לא מבין באיזה, בשם איזה רעיון אנחנו יכולים לחיות בחברה כל כך לא צודקת שאי אפשר לתת לטיפשים לקבל גם דוקטורט. מה הבעיה? מה, רק לחכמים מותר? זה גזענות. אוקיי, אז ניטשה. ואז פרויד? חשבתם שאתם רק מוסד התודעה הכוזבת המעמדית, חשבתם שרק מוביל אתכם הרצון הסמוי מעין לעוצמה, בעצם מה שמוביל אתכם זה החיים האירוטיים האינפנטיליים שלכם, בעצם אתם חושבים שאתם שמאלנים, ליברלים ונאורים, אבל כל מה שיש לכם זה סימפטומים של חיים האירוטיים האינפנטיליים שלכם, שאימא שלכם הפליקה לכם בטוסיק, נהניתם מהתחושת אשמה והנגיעה בטוסיק, ועכשיו כל פעם שאתם רוצים לחוש התעוררות של התענוג האירוטי האינפנטילי, אתם אומרים, אוי, מה אנחנו עושים לפלסטינים? מה שאנחנו עושים להם? אוי אוי אוי. ואתם מלכים את עצמכם וחשים גלים שלי, זה התענגות אירוטית כזו, נו נו נו, אוי אוי אוי. אבל זה לא אידיאולוגיה, אתם לא חשבתם את המחשבות האלה, זה פשוט סימפטום של חיים האירוטיים האינפנטיליים שלכם. באמת חושב שהוא ימני? הוא לא ימני. הוא בן אדם שיש לו סימפטומים של החיים האירוטיים האינפנטיליים שלו. שהוא פשוט רצה ללבוש את נעלי העקב של אימא שלו ולהסתובב בסלון, אבל הוא לא יכול, הוא חי בחברה שמרנית. אז במקום להיות פטישיסט של נעלי עקב, הוא פטישיסט של ארץ ישראל השלמה ושל דם ואדמה. אבל זה סתם מחלת מי? זה רק מחלת נפש על רקע החיים האירוטיים האינפנטיליים שלו. מבחינת פרויד, הסימפטומים, פרויד דוחף את מושג הסימפטום אד אינפיניטום, כל ההוויה שלנו היא סימפטומים של החיים האירוטיים האינפנטיליים שלנו, התת מודע, קומת המרתף בעלת הדוודים המבעבעים של התת מודע שלנו שולטת בנו, ואנחנו מתנהלים בסלון כאילו אנחנו אדוני הבית, הסלון שאנחנו מכנים אותו אגו, כאילו שם אנחנו הבית, אבל, או אפילו אם אנחנו ממש אנשים מוצלחים בקומת הפנטהאוס שלנו בסופר אגו, שבו אנחנו כבר השוטרים של עצמנו וכו', אבל זה הכל ביטויים של סימפטומים של החיים האירוטיים האינפנטיליים שלנו. אז אחרי המתקפה המשולבת הזאתי, הענקית הזאתי, של דרווין, ניטשה, מרקס ופרויד על האני, אז באמת פוקו, דרידה ובודריאר שמראים איך אנחנו תוצרים של מכונות משטור פיקוח וענישה, אלימות של החברה, כיצד הסטרוקטורות מכתיבות אותנו, כיצד השפה עצמה היא סטרוקטורה, כיצד השפה רבויה באידיאולוגיה, כיצד אתה חושב שאתה מביע רעיונות באמצעות השפה, אבל השפה מביעה רעיונות שלה באמצעותך. אתה לא רוצה להיות שוביניסט, אבל אתה מדבר בעברית, ועברית שונאת נשים. אז אתה אומר פרה כקללה ושור כמחמאה. בחור נחמד הוא מחשף, בחורה לא נחמדה היא מחשפה. זאת אומרת, ברור שהשפה העברית לקחה את כל המילים, חצרתה אותם בין זכר לנקבה, וברור שאם אני אומר שצלצלתי וענה לי המזכיר הוא איש חשוב, אבל המזכירה היא פקידה, ואם ענה לי העוזר הוא עוזר פרלמנטלי, והעוזרת היא המנקה. זה ברור שהשפה קראה, כן, קראה, השפה העברית קראה את המגדר, והראתה שהיא שונאת נשים, והיא גם שונאת ערבים. כן, אני הולך כאן בבוקר, דורך משהו, איי, איי, הכוסחת הקארס, פתאום אני עובר לערבית, למה אני עובר לערבית? למה האסוציאציה השלילית הראשונה שלי צריך, למה אני לא בועט בפינה של השולחן, ומיד עובר לתנכית ואומר, שומו שמיים על אליי, כיוון שאני שומר את התנכית שלי לרגעים הנשגבים והיפים של החיים, שבהם אני, למשל, אומר לאהובתי, עיניי חיוניים, שערך, גולשות מירי גלעד וכו'. פתאום אנחנו שיר השירים, איפה היית עד עכשיו? ואז אנחנו מבינים ש...
אנחנו מבינים שהשפה העברית רוויה באידיאולוגיה והיא מדברת דרכך. אני פותח פה סוגריים חשובות מאוד. כל מה שאמרתי עד עכשיו זה לא נכון. זה לא סוגריים. זאת אומרת, כל ההוגים האלה, פוקו, דרידה, בודריאר, הם כולם שקרנים, זה כלום לא נכון. הייתי יכול בקלות ללמד את זה הפוך. אני פשוט לא עסוק עכשיו בלהפריך אותם, ומי שרוצה מוזמן לקרוא את המאמרים שלי, יש מאמר נגד פוקו, יש מאמר אהבה זה לא מספיק באלכסון, שבו אני תוקף גם את האחרים. אבל זה לא הזמן עכשיו לתקוף אותם, עכשיו אני מלמד אותם. אני מזכיר לכם, תזכרו, אני שומע צביר, נשמע משכנע, אל תשתכנעו, זה סתם. אוקיי, אז זאת, זה היה, ברשותכם, זה היה המבוא הקצר ביותר להגות עכשווית, ובתוך המסגרת הזאת אנחנו גם פוגשים את התיאוריות של סובייקט, קריסת הסובייקט, גם את התיאוריות של מגדר, זאת אומרת, אי אפשר יותר לדבר על אישה וגבר, כיוון שאנחנו נמצאים על ספקטרום, ואת לא נולדת אישה, את עוברת תהליכים של חברות, משטור פיקוח וענישה לתוך הנשיות שלך, אבל האישה היא רק אקט פרפורמטיבי, נרכש, את בעצם, יש הבדל בין מין למגדר, את יכולה להיוולד גבר בגוף של אישה, אישה בגוף של זברה, כל אחד וזה. אתה לא, אין, ובתוך הדבר הזה יש תיאוריות של מגדר, אולי אחר כך נחזור אליהם ונחדד אותם קצת, ותיאוריות של ריבוי, ככל שיותר ויותר הוגים פוסט-מודרניים ועכשוויים, רואים את עצמם מחויבים למה שניתן לכנות אותו, אם להשתמש בשורה יפה של, בשורה יפה ומפורסמת של יהודה עמיחי, לא כברוש אלא כעשב. קריסת הנרטיבים הגדולים, הטליאולוגיים, האמנסיפטוריים, הגאוליים של המודרנה, גאולה של היהודים בציון, גאולה של הנאצים במלחמה, גאולה של הקומוניסטים מהמעמדות, גאולה של אנשים מהפטריארכיה הנשית, שורה של נרטיבים אמנסיפטוריים, שורה של מטה-נרטיבים של קורסים אל תוך הריבוי, וקריסה של הנרטיב האדיפלי הגדול, אבא אחד קורס לתוך ריבוי, ואז אין עוד נרטיב אחד של ציונות, אלא ריבוי של נרטיבים, הציונות של התימנים, הציונות של ההומוסקסואלים, הציונות של הקיבוצים. אין עוד, אנחנו מתחילים לדבר על תיאוריות של ריבוי, וכמובן בעידן האינטרנט אין אפשרות יותר לדבר על אחד, אנחנו צריכים לדבר על כמו נחיל, כן? לכן הם חזרו להיות אופנתיים, הזומבים והערפדים והדברים שנעים בנחילים. הנחיל, כי פעם רצית לכבוש את צרפת, כבשת את פריז, הרגת את המלך, ניצחת. היום אתה רוצה לכבוש את פייסבוק, אין לך את מי להרוג. תהרוג את ראש פייסבוק, תפוצץ להם את הבניינים. פייסבוק זה נחיל, הוא בכל מקום, אין לו מרכז, אז תיאוריות של ריבוי. אוקיי, סיימנו את המבוא הקצר ביותר אי פעם לתיאוריה עכשווית, ואתם עכשיו, כמו בן אדם שעשה קורס של שנה מבוא לפילוסופיה בזמננו, מאחוריי ניקולא רניה, מבערך שנות ה-30 של המאה ה-17, מצייר את וינצ'נצו גסטיניאני, אחד האנשים החשובים במאה ה-17, שגם הוא זכאי להרצאה של שעה של עצמו. עוד פעם את השם של המצויר. וינצ'נצו גסטיניאני. גסטיניאני היה הבן אדם שתמך בגלילאו. וזה ציור ששואל שאלות נורא מוזרות. למשל, על סובייקט. זה ברור שהצייר הוא ניקולא רניה, והמצויר הוא גסטיניאני. אבל תראו, רניה, שהוא קרוואג'יסט מהדור השני, הוא נסע לרומא ב-1610 כדי לפגוש את התלמידים של קרוואג'ו. קרוואג'ו מת ב-1610, הוא מגיע לשם אחרי שקרוואג'ו מת, אבל הוא פוגש את הדיסייפלס, את השליחים, הוא עובד איתם. רניה רוצה ליצור לנו תמונה שתטשטש את הגבול בין מצייר למצויר. אז הוא עושה פה איזה דיסקוטק, איזו שורה של הרהובים. יש כאן, כן, אור, חושך, אור, חושך, אור, חושך. יש כאן איזה הרהוב, יש כאן איזה חזרה על צורת האליפסה. האליפסה הזאת, האליפסה הזאת, האליפסה של הכובע, האליפסה של האור. יש כאן איזה דיסקוטק. ואז הוא מצליח באיזה שנייה של דיסקוטק וחזרה על צורות, ליצור איזו תחושה שאולי היד הזאת היא קצת היד של גסטיניאני. כי בינינו, של מי היה הרעיון תצייר אותי? של גסטיניאני. נכון? גסטיניאני הזמין את הציור. זאת אומרת, רניה, שמעיטים את זה עם 19 אותיות שאתם לא יכולים לעלות על הדעת, רניה מדבר על כך כאילו הוא קרא את מרקס, שהמעמד השליט הוא הבעלים של הרעיונות, ו-
וכאילו הוא קרא את פוקו על מות המחבר, לא אני המחבר הזה של זה, אלא הוא המחבר של זה, זה נראה קצת כאילו זה היד שלו, זה נראה כאילו, והוא עושה פה תרגיל נורא מוזר, ש... ותתקנו אותי אם אני טועה, שקסטיניאני גם נראה טיפה יותר ריאליסטי ממנו. זאת אומרת, הוא קצת צהוב חיוור, וקסטיניאני עוד יותר מטופל איכשהו. ועכשיו אנחנו כאילו נכנסנו לחדר והפרענו להם, וקסטיניאני והוא שניהם מסתכלים אלינו. עכשיו, למה שקסטיניאני יסתכל אלינו אם הוא ציור? זאת אומרת, קריסת המסמנים, הקריסה של הדימוי והאמת, לא כל כך ברור. זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד זה שהתיאוריות הכי עכשוויות, הכי קאטינג אדג' שעכשיו הכי אופנתיות, היו איכשהו אינטואיטיבית מובנות לרניה, בלי שהוא קרא איזה תיאוריה, מי יודע מה. זה זוברן, בערך מאותה תקופה. סופרן? זוברן, S-U-R-B-E-R-A-M, זוברן. זוברן יליד כזה 1599-1600, בן דורו של ולסקז, מענקי הברוק הספרדי. הסגנון הראשון שלו, הוא עבר את ההפוכה באמצע חייו והפסיק לצייר ככה, בסגנון הראשון שלו נקרא זוברן בתקופה המונומנטלית, זה הציור הזה. הקדוש נקרא סרפיון. הוא וולסקז היו חברים נורא טובים, זה מעניין, כי וולסקז הוא לא הבן אדם הכי נחמד בעולם, ולא היו לו מלא מלא חברים, הוא לא היה רובנס, ובכל זאת הם הסתדרו סבבה, הם היו חברים חיים שלמים. אז הקדוש הזה הוא סרפיון, וסרפיון, יש כאן איזה סיפור נורא מעניין, סרפיון, הוא תפסו אותו בערך במאה התשיעית לדעתי, פיראטים, and they gutted him. הם לקחו עם סכין מלמטה של הפופיק, ככה, ובואו, שפכו את הפנוכו שלו החוצה. וזוברן שואף לעצמו את השאלה, איך מציגים אלימות? עכשיו, זו שאלה מאוד עכשווית, כיוון שאנחנו כל יום פותחים את היוטיוב ורואים סרטונים של דאש, ואנחנו שואלים את עצמנו, האם כשאתה מציג סרטונים של דאש, אתה לא משתתף באלימות של דאש? שהרי אם אף אחד לא היה מראה פיגועים, לא היו פיגועים, כי תכלית הפיגועים זה להיראות. האם לא היה אפשר להפסיק את כל הפיגועים בעולם על ידי זה שלא מראים אותם? האם העיתונות היא לא שלוחה של דאש בכך שהיא מפיצה ומראה את זה? עכשיו, זוברן, כיוון שהוא בן תקופתנו, כיוון שאין דרך כזה דבר אומנות עכשווית, כיוון שהוא חי בתקופתנו, הוא שואל בדיוק את השאלה הזאת. והוא שואל אותה בזמן שכל הסביבה שלו עסוקה בלעשות טרנטינו. ב-90s של המאה ה-17, כשכולם עושים קרוואג'ו עם שפריצים של דם וזה. והפתרון של זוברן זה לבנות איזה מין בגד, שאין כזה בגד בעולם, חם פה למות, אגב, למות, עכשיו למות כמה שחם פה. אני כבר הזעתי את כל נוזלי הגוף שלי, אז הוא... יש לך מזגן, יש מזגן. אפשר טיפה לקרר פה. כבוי. הוא בנה פה מין בגד שנראה כמו נזילה של הבפנים החוצה. זאת אומרת, זוברן הופך להיות איזה מין בית, איזה מין אוהל מועד, ויש איזה מין זליגה של הבפנים החוצה. זאת אומרת, הבד הלבן הטהור הזה, עושה, מסמן בעדינות, באופן, בסובלימציה נשגבת, מונומנטלית ועדינה, את האימה. זוברן חושב שזה הפתרון שלנו. כמו הפיתה בעצם. של מייקלאנג'לו? כן, גם כן. לא. מייקלאנג'לו מראה הכל. לא, הייתה האישה שחסרת הבאה. נכון. כן, יש, בוודאי שיש אצל מהקהילה שלו. וגם הבת, נכון. נכון, נכון. אבל אני לא חושב שהוא כיוון למקום הזה, אלא הוא כיוון למקום שבו הוא כאילו אומר לנו, לא צריך להראות דם ומעיים משפחים. אני לא יודע אם אתם רואים טלוויזיה, המתים המהלכים וכל מסדרות כאלה, אבל יש כאילו איזה אופנה היום להראות הכל כאילו בלי סוף. אז הוא אומר, לא צריך להראות אלימות. אבל זוברן גם... אחרי שהוא קרא את פוקו ודרידה ותיאוריות של סובייקט, הוא גם שואל על גבולות האני, האם אני אחראי למעשיי? הוא מייצר כאן צורה נורא מעניינת, שבה הידיים שלו קשורות לחוטים, אנחנו מרגישים את הפאפטיר, את המעמדות העליונים, או אלוהים, או התת-מודה, או הרצון הנצחי לעוצמה, אנחנו מקשיבים את הכוחות הסמויים מהעין שמושכים אותו,
אבל גם לזה זוברן מציע בדרכו הפילוסופית העמוקה והספרדית פתרון נשגב, פתרון אלגנטי ומונומנטלי. זוברן אומר, מה שזה לא יהיה אותו דבר שמפעיל את חוטיי, הוא נמצא מחוץ לפריים. הידיים שלי קשורות, כן, תראו כל הדמות כאן היא כמו עצית, הקדוש זוברן היה קצת כמו בובה, כן, הוא בגוונים של עץ. אז נכון שאני בובה על חוט, אבל מה שזה לא יהיה אותו דבר שמושך את החוטים שלי, הוא כל כך מחוץ לפריים, שבו לא נסיר אחריות מאף בן אדם, ונגיד שהוא רצח בגלל המעמד החברתי שלו, וכו' וכו'. אתם רואים את היופי של המהלך הזה ברני? יופי. קצת ביקורת הנאורות. לחידתו של ישו, קרוואג'ו, 1600 נגיד ושתיים. יש כאן כמו סרט אנימציה. כן? יש כאן איזה סרט אנימציה. כל הדמויות עפות דיג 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 לתוך הנשיקה שיהודה מנשק את ישו, כמו מייקל קורליונה בסנדל 3 הוא מנשק את פרדו, את אחיו פרדו, אבל אנחנו יודעים שזה the kiss of death. אז ככה גם יהודה. ככה גם טראמפ מנשק אותנו היום בירושלים. תכלס. אז זאת הנשיקה של יהודה יש קריות, שמנשק את ישו בשביל לסמן אותו, ואז קורה הדבר הזה שקרוואג'ו ממציא את הסוריאליזם, וישו מתפצל ויוצא לו עוד איש מהראש שצועק, באופן נורא חידתי וחסר פשר ולא ברור למה הוא צועק ומה קורה שם. ויש לנו איזו תחושה שזה עולם ללא אופציה לגאולה. אולי האומנות תהיה הגאולה שלנו? הנה קרוואג'ו מופיע בעצמו, בדיוקן עצמי נוגע ללב. הצייר של הריאליזם, הצייר של הראייה, הצייר של האמונה בציור, והוא מחזיק, מה הוא מחזיק? מנורה, אור. הרי לאורך מאות בשנים, המטאפורה המוחלטת של הנאורות הייתה האור, enlightenment, Aufklärung. אבל אם למדנו משהו מהפילוסופיה של המאה ה-20, הדיאלקטיק דר Aufklärung של אדורנו והורקהיימר, זה שהנאורות עצמה הייתה זרע הפורענות. למדנו את זה היטב. בנאורות עצמה היה זרע הפורענות. ולכן האור שקרוואג'ו מחזיק, אותה בוצינה דקורדיניטה, כמו שזה מכונה בזוהר הקדוש, פנס החושך, אינו מהיר אלא מפזר חושך. היעדר אמונה בראייה, במבט, בגאולה, באופטימיות. אני רואה שכולם קר להם, אני נהיה... זה מסומן למטה, זה לא למטה. אני לא סיבנה את זה נחוץ. לא נורא. אוקיי. אני רוצה להראות לכם המשך של אותו קו מחשבה. זה היום השלישי במאי של גויה. השלישי במאי 2017. של גויה, שבו בשל היותו אומן עכשווי הוא עסוק בביקורת הקדמה והנאורות. ושימו לב, גויה שחוזה את חנה ארנדט עם הבנאליות של הרשע, מי הם הפועלים הנאצים שרצחו אנשים, אנשים בלי פנים, אנשים בנאליים, הם הרי לא שונאים את האנשים האלה, הם רק קיבלו פקודות, הם לא כועסים עליהם, הם רק הקטינו ראש, הם שורה של פקידים בנאליים שרק עושים, מה עשית היום? קמנו בבוקר, לא היה מרק, אז שתינו זה, אחר כך הלכנו, הרגנו קצת מתנגדי שלטון, חזרנו, ואז כן היה מרק, אבתי שלי, זה היה היום שלי בתור חייל, הוסר נפוליוני, whatever. אוקיי, אז הם החיילים חסרי הפנים מהחנה ארנדט, אבל והכנסייה כמובן בחושך, אין אמונה בדת ובגאולה דתית, אבל אולי המדע, אולי הקדמה, אולי האור, האופקלרונג, האינלייטמנט הציל אותנו, אבל לא, האור, המנורה, הוא הכלי שבאמצעותו משתמשים החיילים כדי להאיר את הקורבנות כדי שיהיה יותר נוח לראות בהם. זאת אומרת, קריסת האמונה בנאורות ובקדמה ובמטאפורה של האור כשחרור, זה פוסט-מודרניזם.
זה פוסט-מודרניזם, מודרניזם, אמונה בקדמה, פוסט-מודרניזם, גויה. אין כזה דבר עוד עכשווי. ציור מאוד מאוד יפה ומאוד אהוב עליי ממחצית המאה ה-19. אני עומד לראות אותו עוד מעט, אני אטוס לראות אותו עוד מעט, אני טס במרץ. נמצא ב-TCN במדריד, ציור של דלה קרואה, הרוזן מאורליון. הסיפור הוא כזה, אני לא רוצה לרחל, אבל אני אספר לכם קצת רכילות על הרוזן מאורליון. הרוזן מאורליון, הוא חי במאה ה-14, הוא היה לו רומן עם אשתו של המזכיר שלו. כן? היה לו סתם איזה מזכיר, איזה פונקציונר שהיה עובד אצלו, והרוזן מאורליון לא מספיק שלא שילם לו משכורת בזמן, גם זיין את אשתו. והיה לו רומן עם אשתו של המזכיר, יום אחד הם נמצאים במיטה, עושים מה שהם עושים, ודפיקות בדלת, מי זה בא? המזכיר. המזכיר דופק בדלת. אז היא מתחבק מאחורי השמיכה, והרוזן מאורליון אומר למזכיר, מה את זה? אתה קצת מפריע לי, יש לי פה איזו קורטיזנה. אז הוא אומר לו, אפשר לראות? ואז פרויד מספר בדיחה. ואז פרויד מספר בדיחה. פרויד מספר על שני יהודים שנוסעים ברכבת, ואחד אומר לשני, תגיד לי, למה כששאלתי אותך לאן אתה נוסע, אמרת שאתה נוסע ללבוב, כדי שאני אחשוב שאתה נוסע לוורשה, ואתה באמת נוסע לוורשה? זאת אומרת, פרויד אומר, למה השתמשת באמת כדי לשקר לי? כי פרויד חושב שהאומנות מתחלקת בין שהפתולוגיה מתחלקת בין האובססיביים להיסטריים. האובססיבי כלוא באמת, הוא נותן את כל האמת. ואתה לא מקבל ממנו כלום. ההיסטרי מספר לך שקרים מוגזמים בלי סוף, אבל אתה מקבל ממנו את הכל. אובססיבי והיסטרי יצאו לדייט. אני אספר לכם לראש אחרי הקרה מה היה בדייט. הדייט היה אסון, הבחורה לא רצתה, לא אותו ולא אותו, וזרקה אותה מכל המדרגות. אתה שואל את האובססיבי, תגיד, איך היה הדייט עם הבחורה? הוא אומר לך, תשמע, הייתה מפה אדומה על השולחן, ו-60 סיסי מים בכוס, ו-4 כפתורים בחולצה שלה. זאת אומרת, הוא מספר לך רק את האמת, אמת אובססיבית, אבל לא נותן לך שום אינפורמציה שאתה רצית. שואל את ההיסטרי, איך היה הדייט? אומר לך ההיסטרי, תשמע, איך שאנחנו מתחילים את הדייט, הגיע שם נבחרת כדורעף החופים של שוודיה. 8 שוודיות דקות גבר בלונדיניות התחילו להתמסר בביקיני וכדור מעל הראש שלנו. עכשיו זה שקר, אבל כל האמת נמצאת בשקר הזה. חשתי מבוכה מינית, לא ידעתי איך להתנהג, חשתי בלאגן ומאומה, ובסופו של דבר יצאתי בלי הבחורה. זאת אומרת, אומנות נוטה לכיוון ההיסטרי. אומנות היא שקר מוגזם והיסטרי שמכיל גרעין של אמת. הרוזן דאורליון הוא אובססיבי. והוא אומר לבעלה של האישה, בוא אני אתן לך את כל האמת. תראה איזה פוט יש לה. הרי בשביל זה באת, כי היא קורטיזנה. והוא משתמש, והוא מראית את השמלה, והוא מראה לו את הדבר עצמו, את האמת עצמו, ממש את האמת, אין יותר אמת מזה, את הדבר שכל היום אנחנו עסוקים בלהסתיר אותו. מהו הדבר המוסתר ביותר בציוויליזציה המערבית, אם לא הפיפי של האישה? אנחנו מסתירים אותו כבר אלפי שנים. או, הנה תראה. אבל באמצעות זה שהוא מראה לו את האמת המוחלטת, הוא מסתיר ממנו אותה ומציל את חייה, כי אז היו הורגים אותה. האמת היא הכלי של השקר. למה אמרת לי שאתה נוסע לוורשה כדי שאני אחשוב שאתה נוסע ללבוב, ועוד שאתה באמת נוסע לוורשה? אתם מבינים? הוא מראה לו את האמת בשביל לשקר. ההגות העכשווית, התמטיזציה, אמצעי ניסוח החוויה העכשווית, מובנים אינטואיטיבית לדלה קרואה, שמשמעותו זה האיש על הצלב, דלה קרואה, on the cross. דלה קרואה מבין אינטואיטיבית שאתה משקר באמצעות האמת. אז על מה הציור הזה בעצם? הוא בכלל לא על הנושא, על הרוזן דאורליון. זה ציור על ציור. זה ציור על האופן שבו, בעוד שהרוזן דאורליון הוא אובססיבי,
דלאקחווה הוא היסטרי. הוא מעשה פה שורה של שקרים וזיקוקי דינור כדי להגיד לנו משהו על האמת של הציור, על האמת שלעולם לא נקבל אותה, אבל אנחנו יכולים רק לקבל את הטעם שלה באמצעות איזה שקר מוגזם ופנטזיונרי. אתם מבינים שאין כזה דבר אומנות עכשווית, שאמצעי ההמשגה שלנו היו מובנים לאומנים הגדולים של העבר? ואם כבר היינו, בחברתם של קרוואג'יסטים כמו חניה וקרוואג'ו, אגב קרוואג'ו לא קרוואג'יסט, כמו שישו הוא לא נוצרי ונפוליאון נולד בקורסיקה ומשה הוא נסיך מצרי, כי כל מסמן של מערכת סימבולית נמצא מתוך, מחוץ למערכת הסימבולית. הכי גרמני הוא נולד באוסטריה. המסמן המוחלט של מערכת סימבולית נמצא מחוץ למערכת, כי סימבולית זה כלל ידוע. אם כן, אם אנחנו כבר עם קרוואג'יסטי, טוב, 26 זה כבר חימום. טוב, אנחנו לא נצא ראש. אם אנחנו כבר עם קרוואג'יסטים, אז חברו הטוב של קרוואג'ו, הקרוואג'יסט מנפרדי, באחד מהציורים אני חושב ש... הכי מזמינים פסיכואנליזה לקניאנית, פרוידיאנית, מלאני קליינית, הכי מזמינים שיח של המחצית השנייה של המאה ה-20, מרס מעניש את קופידון, כביכול בא לנו להגיד שקופידון התעסק עם אמא שלו ונוס, היה שם איזו התעסקות לא כשרה, ואז פרץ מרס הזוהם באדום, והפליק לו בטוסית, והראה לו מה זה. איך שהציור לא נראה ככה בכלל. הציור נראה קצת כאילו קופידון לא מתנגד כל כך עם היד העדינה הרכה שלו, כי מי שמרביצים לו לא עושה ככה. זאת יד עדינה של מי שעובר משהו נחמד. והפה הפתוח בעונג, והטוסיק המופנה רכות, יש תחושה שלא מרס הפריע לוונוס וקופידון, אלא שוונוס הפריע למרס וקופידון בהפלקות המשעשעות שלהם, שקשורות להתענגות הפרוורטית של אהבת נערים, שלא הייתה זרה לחוג של קרוואג'ו בלשון המעטה הזה. אם כן, ההיפוך הזה מעמיד אותנו בפני הדרמה של הפרוורטי, הדרמה של הפרוורטי, כיוון שאיך אומנות עובדת, היא נותנת שם לציור, לציור קוראים מרס מעניש את קופידון, והציור המסמן עליון על המסומן. כן? זה מה שלמדנו מלקן. אני לא ארחיב כי אני רואה שהזמן קצר פה, 11:30. איזה זמן יש? אוקיי, אז אם יהיה זמן אז נחזור לזמן. אבל בכל זאת, קצת החוג ללימודי מגדר ברשותכם. קצת בניין גילמן באוניברסיטת תל אביב. כן, ילד ננשך על ידי לטאה מאת מייקלאנג'לו דה מריסי, קרוואג'ו. רבותיי, זהו לא ציור מהברוק מהמאה ה-17, זה ציור מ-1597, מהמאה ה-16. זה קרוואג'ו. זה קרוואג'ו צעיר מאוד, עוד לפני המאה ה-17. ילד ננשך על ידי לטאה, זה נושא שגור מאוד בתולדות האומנות, הוא מופיע כ-0 פעמים לפני קרוואג'ו, ויחזור ויופיע שוב בתולדות האומנות עוד כ-0 פעמים אחריו. למעשה הוא לא מופיע בכלל, למעשה אנחנו לא יודעים בכלל באיזה הקשר אפשר לצייר ילד שנשך על ילד טעה. למה הוא עושה את התנועה שעשתה ריטה באירוויזיון 1980, שהיא הורידה את המעיל של השער ברחובות? למה יש לו פרח שמסמן נערים בזנות מעל האוזן? מי עשוי להיות הקהל? ב-1597 הרי אין גלריות, אין מוזיאונים, למי עושים אומנות? או לכנסייה או לאצולה, אתם לא מתארים לעצמכם שזה יוצג בכנסייה.
באיזה עציל יתלה בבית שלו את הציור הזה, ועל מה הציור הזה בכלל? באיזה קונטקסט זה נעשה? מי? מה? מה? עכשיו אני אעשה לכם ספוילר ואני אגיד לכם על מה הציור הזה ואני קצת אפרק אותו. אני לא רואה את הלטעם. זו תלונה ידועה, ואני רוצה להגיד לך שאת לא הראשונה שהתלוננה אותה. אני עמדתי מול הציור, ככה כמה פעמים בחיי, גם יצא לי לראות אותו בתערוכה במדריד וגם ראיתי אותו ברומא לאחרונה. רואים את הלטעה במקור, אבל היא לא עוברת כל כך טוב בפרודוקציה. הלטעה נושכת את האצבע שסימלה במאה ה-17 בדיוק את מה שהיא מסמלת היום. היא פה, זה הפה שלה, ופה הזרועות שלה, והיא מתפתלת כאן. ב-2011 הייתי מורה, אורח, במחנה קיץ באוקנה מרוק, וויסקונסין בארצות הברית. של מחנה של יהודים רפורמים, וזה יום אחד אחד הילדים, אני יודע, ג'ייסון, אדם, ג'וש, אחד הילדים לא הגיע, ואז שאלתי אותם, where is Nathaniel? איפה זה? אז אמרו לי, probably spanking the lizard. אז הבנתי שהביטוי הזה הוא לא הלך לאיבוד, הליזרד מתייחס לעבר המין הגברי. ומה שקורה פה, הנושא של הציור הזה הוא המס הקטן הראשוני של כאב שחייב לשלם מי שנכנס לעולם ההתענגות ההומוסקסואלית. תחזור על זה שוב? מסתבר שכל מי שנכנס לעולם של התענגות הומוסקסואלית חייב לעבור חוויה אחת של כאב, זה לא כאב נוראי, אתם יכולים לראות שזה כואב מין כאב מתוק, אז הוא עושה כזה, אבל זה מין, איזה מין בקירת לטאה, the spanking of the lizard, הנשיכה של הלטאה, כנראה בפי הטבעת, הנשיכה של הלטאה, שהיא בהתחלה כואבת, יש איזה כאב ראשוני שהוא הכניסה שלך לעולם ההתענגות ההומוסקסואלית. עכשיו אני שואל אתכם ברצינות, זה 1597 או 2017? אני שואל אתכם ברצינות, הילד הזה נמצא על הספקטרום המגדרי, הוא בן, הוא בת, מה הוא עשה עם השיער, הוא עשה, לא יודע, פרם, כאילו, עשה טלטלים. התנועה הזאת, עם היד הרחוקה. מי היה הקהל של זה, מי שקיבל את זה, זה אחד קרדינל דל מונטה, זה היה אצלו בבית, הוא בנה לזה חדר במיוחד, זה היה מוסתר מאחורי וילון. ואחת לכמה זמן היו באים כמה חשמנים וקרדינלים ואנשי כנסייה, לא היה קולנוע, לא היה אינטרנט, לא היה זה, וככה היו כזה, ככה, הוא היה מסיט את הבילון, ואני אומר, וואה, זה היה רגע כזה, אז הוא היה מיד מסיט חזרה, והם היו יוצאים לאכול ולשתות. זאת אומרת, ברומא של 1600 היו יותר זונות ממין זכר ביחס לכמרים, מאשר בלונדון של 1900. זה המקום השני לדעתי בדירוג. אני חושב שלונדון של 1900 זה היה 6 זונות ממין זכר, 6 זונים ממין זכר על כל איש כנסייה, ופה זה היה 6.3 או משהו כזה. זה ממש, זה פסיק כל הזמנים בזנות ממין זכר ביחס לכמרים. כמובן שהכנסייה הקתולית ממשיכה לפתח ולטפח את אהבת הנערים גם היום, היא לא הפקירה את החזית, אבל היום זה פחות מגניב בעיני הציבור, אז... לא עוסקים זה, על כל פנים, נער נמשך על ידי לטאה הוא ציור שהנושא שלו הוא כל כך חריג בתולדות. תראו, יש ציורים שעניינם הוא חינוך מיני. יש ילדות שמחזיקות ציפור, שהמסר זה אל תשחררי את הבתולין שלך, כמו ציפור זה יברח ולא יחזור. יש ילדות שמחזיקות חתול, כי חתול זה פוסי, זה עבר ממשי, ולכן ילדים בציורים מחזיקים עכברים. יש ילדים ננשכים. אבל אין ילד ננשך על ידי לטאה, ואין ילד דו-מיני עם דובדבנים מושחתים כאלה של מתיקות עודפת, של האקסס הזה. אין ילדים זנותיים כל כך. זה חריגה מוחלטת מתולדות האומנות. וצריך להגיד שכל ההמשגה הזאת, הומוסקסואליות, סטרייטיות, זה הכל חדש, כביכול. הכל חדש. לא היה מושג של הומוסקסואליות במובן הזה במאה ה-17. לא היו ברומא של 1600 מצעדי גאווה שאנחנו יודעים עליהם. לא היה צורך, לא היה צורך.
את נוגעת בנקודה מאוד חשובה, אז אני אגיד עליה משהו. למה לא היה צורך? כיוון שאיך הקתוליות עובדת? קתוליות עובדת כמו האבא שמכריח את הילד ללכת לסבתא, אתה חייב ללכת לסבתא. אז הילד בא, אבל הוא לא יושב אצל סבתא, הוא משחק בגיימבוי וזה. איך תעבוד התרבות המודרנית הפרוטסטנטית? אבא לא מכריח. אתה לא חייב, בובילה, תעשה מה שאתה רוצה. רק אני רוצה להגיד לך שסבתא מאוד אוהבת אותך, והיא תצטער אם לא תבוא. עכשיו, זה הרבה יותר דקני, כי עכשיו אתה לא רק חייב לבוא, אתה חייב לרצות לבוא, ואתה גם לא יכול לשחק פעם על זה שלך, אתה צריך לשבת ולדבר איתה. זאת אומרת, זה ממש אלימות. זאת אומרת, והפרוטסטנטיות, הקתוליות הכילה איזה הומוסקסואליות ותרבות פרוורטית תת-סיפית, כששאלו את אחמדינג'אד מה דינם של הומוסקסואלים באיראן, אמר, אצלנו אין הומוסקסואליות. למה הוא התכוון? בוודאי שיש. ואנחנו לא מדברים על זה, אז הם עושים מה שהם רוצים בסתר. אצלכם שיש, צריך להרוג אותם. אתם מבינים את ההיגיון? אוקיי. לא מבינים כלום. אוקיי. איפה יש תיאור של כל הדברים האלה? זה כזה ביטחון, אתה מדבר על כל זה, על מספרים, סטטיסטים, איפה יש תיאור של כמה זונות היו? יש תיעוד מאוד מאוד, יש תיעוד מצוין, יש תיעוד מצוין. בכלל אני רוצה להגיד לך ספציפית על קרוואג'ו, אין אף אומן בתולדות האומנות שאנחנו יודעים עליו כל כך הרבה. כיוון שהוא היה אדם בעל נטיות פליליות, בכל מקום שהוא מגיע נפתח לו תיק במשטרה, כל מסעדה שהוא ישב והקה את המלצר, נרשם לו דוח, כל יום שתפסו אותו מסובבים חרב למרות האיסור, תפסו אותו רושם גרפיטי בעיר, אנחנו יודעים עליו הכל, ואחרי שהוא רצף מישהו ב-28 במאי 1605 הוא דקר מישהו במשחק טניס, אז המשפחה של הישוב דקר רצתה לעשות נקמת דם, אז שלחו אחריו מרגלים, אז יש לנו את המכתבים, איפה הוא אכל, איפה הוא שתה. זאת אומרת, אנחנו עכשיו בכל מקום בנדודים שלו שקרוואג'ו מגיע, נפתחת אסכולה קרוואג'יסטית. אז הקרוואג'ו זה משתלט על... זאת אומרת, זה עניין שלם, אנחנו יודעים עליו הרבה. יש אומנים טרי שלא יודעים עליהם כל כך הרבה. ולאסקיז חי את רוב חייו בארמון. לא הוציא מכתבים ולא קיבל מכתבים, כי מה יש לכתוב? אתה בארמון. לא נדד ולא רגלו אחריו. היה 10 דקות ברומא, 10 דקות בזה, 10 דקות ברומא. זהו, נגמר הסיפור. יש אנשים שאנחנו לא יודעים עליהם כל כך הרבה, כי הם היו אנשים יחסית פרטיים. אבל קרוואג'ו אנחנו יודעים עליו בלי סוף. מאחוריי, סליחה, רציתי לשאול אותך. אולי אני לא מפוקס, אבל הנושא של ההרצאה היום זה האומנות העכשווית. לא. מה לא? היבטים עכשוויים של אומנות העולמית. כן, אוקיי, אבל אנחנו רואים כל הזמן את הציורים של פעם. והנושא. אז בעצם מתחבר לנושא של היום. אוי, חבל על הזמן עכשיו, אם אתה לא מבין, זה כל כך ברור. לי לא כל כך ברור, אני שואל, אני חוזר שנייה, ברשותך, אני חוזר שנייה. נושא ההרצאה היום הוא לא אומנות עכשווית, אלא היבטים עכשוויים של אומנות האולד מאסטר. אנחנו רואים אומנות של האולד מאסטר, וחושבים על הרעיונות העכשוויים, אוקיי? אם כן, מאחוריי האקסטאזה של תרזה הקדושה, מאת ברניני, שוב ברוק, המאה ה-17, ובדיוק עמדתי מול הדבר הזה ממש לפני כמה שבועות ברומא, וככה ראיתי את זה מקרוב. ופה אנחנו נוגעים באחד הסוגיות המורכבות של פילוסופיה עכשווית. שוב, אנחנו לא נלמד אותה לעומק, כי זה לא סוג כזה של הרצאה, אבל אני רק אגע בטיפה, וזה מושג העודפות, האקסס. תראו, לקאנט מכנה את הסמינר ה-20 שלו, שמוקדש למיניות האישה, למיניות הנשית, אנקור, עוד. לקאנט חושב שהמיניות הגברית היא מיניות מפסידה. הגבר עובד, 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 ואז בלה. וזה, פין הגדול והשרירי קורס ונהיה סמרטוט דל. הוא מאבד זרע, הוא מאבד קלוריות, הוא מאבד אנרגיה, הוא בעצם מאבד גם את הסיבה לחיות, כי עכשיו הוא הביא את הגנים שלו הלאה, הוא יכול למות. עבור הגבר, הסקס הוא פעולה הפסדית, אומר לקאן. עבור האישה, האישה צומחת, תופחת, כמו שאתה מקציף קצפת באדום. כן, עוד, עוד, כן, עוד כפל, עוד שפע, אנקור, אנקור, עוד. היא גדלה, ואז בסוף יש לה ילד. יש לה עוד, היא העודפות.
העודפות היא מפתח גדול כדי להבין את הפילוסופיה העכשווית. הפילוסופיה העכשווית מבינה הרבה דברים באמצעות מושג העודפות. העודפות היא הרבה פעמים אותו דבר, אותו X מיותר, לא נחוץ, שנוסף על החבילה ומכונן את החבילה כולה ונותן לה ערך. העודפות היא אותה נקודת חן על הפנים של סנדי קרופורד, שכאילו מיותרת, היא תוספת, אבל היא מפעילה אותה. העודפות היא הזוג בלשים בלילה, שכל הזמן מחכים לרגע מתי הם יוכלו להתנשק, ואז סוף סוף בערב ברוס וויליס פוגש את קלי מגיליס, או שקראו לה, והיא תופסת אותו והיא אומרת לו, לא, דבר, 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 והם להתנשק, בום, נופלת גופה ביניהם. כי העודפות הזאת מכוננת את הזוגיות שלהם, כי הם זוג בלשים בלילה. ואם הם לא יהיו בפרויקט בלשי ביחד, אז הוא פשוט יהיה פקיד במשרד והיא תהיה עקרת בית וזה ייגמר. זאת אומרת, הדבר, אותו איקס עודף, זאת אומרת, בהרבה סצנות אירוטיות, אני נותן קורס במוזיאון על אומנות אירוטית, בהרבה סצנות אירוטיות רואים את הזוג שעושה את הסקס, ומישהו שלישי שמציץ. למה הוא נחוץ שם? אותו צופה, אותו אקסס, אותו עודפות, היא זו שמכוננת את המערכת, הדבר הנוסף הזה. וברניני מבין היטב את הזיקה ארוכת השנים בין האירוטי לדתי. זו זיקה שנגמת לנו כאילו היא עכשווית, כאילו מי שמאפשר אותה זה פרויד ולקאן, או ויליאם ג'יימס בספרו החשוב מ-1900, The Variety of Religious Experience, החוויה הדתית לסוגיה, שהוא אגב ספר חובה של הקורס הזה, אתם תבחנו עליו בשבוע הבא. ויליאם ג'יימס, אבל ברניני מבין היטב שאת החוויה הדתית של תרזה הקדושה איננה אלא אורגזמה. היא פשוט, תרזה הקדושה פשוט יוצאת מגופה. אני יכול להגיד קצת? כן, תראו את ה... היא כותבת ביומני התרזה הקדושה שמלאך האל ישב על חזה, על חזה, הוא לחץ את חזה, שלף את חיצו, ומה מתקד קירתו. ככה היא כותבת, תרזה הקדושה. הנה מלאך האלוהים, תות התנועה העדינה, מזכירה מאוד את היד של קופידון של מנפרדי, מרים לה את השמלה. אני לא זוכר מתי פעם האחרונה יצא לי להרים למישהי איזה בגד ככה בכזו עדינות. והחץ שמה מתקד קירתו, ושימו לב את הפנים שלה, עיניה עצומות, אתה יכול לדמיין שבפנים הישונים מתגלגלים לאחור והנחיריים מתחילים לרטוט, אתה יכול, מי שראה פעם את החוויה הזאת של הרקוע פנים, אולי אתם מכירים. היא נמצאת בתוך העודפות, היא נמצאת בעוד כפל ועוד אחד ועוד ועוד, היא נמצאת בעיקור. עכשיו זה לא מספיק לברניני שהוא פיסל בשיש, כפלים, זה, הוא גם מדביק קרניים מזהב מאחורה. זה כל כך מיותר, זה כל כך וולגרי, אבל זה חשוב, כי אנחנו חייבים להיות באנקור, באות, בשפעה, בחריגה מהמידה הרגילה של החוויה הרגילה, אל עבר החוויה הדתית שהיא העודפות. שהיא הקוס, כוס החוויה שלנו התמלאה עד הקצה והיא זולגת, אז אתה בחוויה הדתית. לכן החוויה הדתית חורגת מהשפה. מי שחזר מחוויה דתית, אף פעם לא יכול להגיד איך זה היה, איך היה, אין לי מילים. אין לי מילים בדיוק כדי שהשפה שלנו בנויה כדי לתאר פקק בדרך לראשון לציון. היא לא בנויה, היא לא בנויה בשביל לדבר קריסה של המערכת הסימבולית, כן, כמו שלקן היה מכנה את זה, אל, של הסמלי אל עבר הממשי. הממשי הוא בדיוק המוות, האהבה, אלוהים, הם בדיוק נמצאים מעבר למה שניתן לגזירה אל תוך סימן. לקן אומר, המילה הורגת את הדבר, כן, אתה אומר, אתה שם מילה על משהו, אתה גוזר, השארית שנשארת, זהו הממשי. במובן מסוים, זלדה טועה כשהיא אומרת לכל איש יש שם. לכל איש יש שם בתעודת זהות וכרטיס קופת חולים. אבל זה בנאלי, זלדה. לכל איש יש, השיר היה צריך ללכת ככה. לכל איש יש איקס שאותו השם לא מתאר. שגם אם נחליף לו את השם והוא יעבור מדינה, יישאר אותו גרעין ניצוץ של ממשיות רוחנית אלוהית נשגבת חורגת מכל ניסוח. את זה זלדה לא אמר. לכל איש יש שם. שם זה שם.
איזה שם? איך אני עכשיו חוזר ל... הייתה טעות להתוקק. היה לי קלוז, אז למה... תראו את זה. אגב, זה מפוזל באבן, לא בפלסטלינה. עוד קצת בחוג ללימודי מגדר. אחד הציורים החשובים שאנחנו יכולים לפתוח פה לשיחה, ציורה של אליזבת ויז'ה לברן, ציירת רוקוקו, אליזבת ויז'ה לברן, ציירת הראשונה שהתקבלה לאקדמיה הגבוהה לאומנות בפריז, הראשונה שהתקבלה כאישה לאקדמיה בפירנצה, התקבלה גם... מה? היא נולדה ב-1750 ומשהו, היא הייתה ציירת של אנטואנט עד ערב המהפכה ואז ברחה, חיה חיים ארוכים ומסעירים, התגרשה מבעלה, ניהלה התכתבויות עם גדולי עולם, ברחה לרוסיה, ציירה שם את הצער ואת משפחת האצולה, נהייתה מיליונרית, חזרה לצרפת של אחרי הרסטורציה, קנתה לעצמה בית אחוזה בכפר, פרסמה את סיפור חייה בשלושה כרכים שהיה רב מכר היסטרי והקנה את מעמדה הנצחי לעולם. היא אישה מאוד חשובה ומאוד מעניינת. אולי יום אחד ניתן הרצאה ונייחד את כל ההרצאה לה. חיה חיים מסעירים ומיוחדים, אישה מאוד יוצא דופן. הדיוקנות העצמיים שלה, אליזבת ויז'ה לברן. אני הייתי בתערוכת יחיד ענקית שלה, בתערוכה ענקית שעשו לה במטרופוליטן לפני כמה שנים, כשעוד חייתי בניו יורק. על כל פנים, זוהי ביתה ג'ולי. לא רוצה לספר רכילות, כבר חטאתי ברכילות היום, אני בכל זאת טיפה רכילות, אני אספר לכם סיפור עצוב. ג'ולי, אותה ג'ולי שפה היא בת 13, אחר כך שהם יברחו לרוסיה, היא תתאהב באיזה שחקן קלפים שיקור, שידביק אותה בסיפיליס שהוא קיבל מזונות והיא תמות. זה סיפור עצוב, אבל אז כאן היא בינתיים היא בת 13, וזה סיפור, זה ציור מאוד חשוב ומעניין, ואני רוצה לנסות להסביר לכם את ה... עומקים או הרב רבדיות או האופן שבו היא חושבת אליזבת ויז'ה לברן כמו שאנחנו חושבים היום במחשבה הפוסט מודרנית שלנו. הנושא של הציור הוא שושנה והזקנים. הסיפור הוא אחד הסיפורים המפורסמים בתולדות האמנות. טיציאן צייר, טינטורטו צייר, ורונס צייר, כולם ציירו את שושנה והזקנים, רמברנט צייר. שושנה זה המשך של ספר דניאל שלא נכנס לגרסה שלנו של התנ״ך, אבל נמצא בגרסה שלהם של התנ״ך. שושנה סוזן, סוזן הולכת ל-To the River, הולכת כמו בשם של אורנות כהן, היא הולכת לנהר, היא מתרחצת, באים שני אשמאים זקנים, הם מציצים לה ומבקשים לאנוס אותה, אבל הם רוצים שהיא תתנדב להיאנס, היא מסרבת, עושה שם סצנה, ואז יש איזה סוג של משפט, ומגיע דניאל, הוא מפריד ביניהם, חוקר אותם בנפרד, מראה שהם שקרנים, והיא יוצאת קדושה וכו' וכו'. הציור הזה שימש באופן מסורתי בתולדות האמנות כאחד מהצורות הקלאסיות כתירוץ להציג עירום נשי. איך זה עובד? אסור להציג עירום נשי כי זה נלוז, ואנחנו לא מציצים לנשים ערומות, אבל כאן לא אנחנו מציצים אלא הזקנים. בכל הציורים של ורונס, טיציאן, טינטורטו וכו', מופיעה שושנה ערומה ורואים את שני הזקנים מסתכלים עליה, ואז אנחנו פטורים מהעול המוסרי, כי זה לא אנחנו מסתכלים, אנחנו מסתכלים על ההתרחשות והם מסתכלים עליה, ואנחנו מקבלים פטור מוסרי מאחריות על ההשתתפות בביזוי שלה ובהצצה שלה, כי אנחנו בעמדה המוסרית השיפוטית של דניאל. זה התרגיל הקלאסי. ויז'ה לברן לוקחת את ביתה יחידתה אשר היא אוהבת, מעמידה אותה בתור סוזן, בתור שושנה, ומוציאה את הזקנים. היא לא נותנת לנו כמעט עירום בעצם, הילדה בעצם לא ערומה ממש, ומה שהיא נותנת לנו זה את הילדה מתבוננת בנו ואומרת לנו, לא, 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 זה אתם. כל תולדות האומנות זה אתם. הסידור הזה שאני שושנה ואתם לא אחראים, לא, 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 זה אתם, אתם מסתכלים עליי והיא מסתכלת עלינו בחזרה. היא הסובייקט, היא הבעלים של מבט, היא רואה אותנו בחזרה, רואים אותה. אי אפשר לדבר על פמיניזם
אי אפשר לדבר על פמיניזם כמובן לפני 1800, זה כמובן לא סביב, אבל בהחלט אפשר להגיד שאם היה אפשר לחשוב על פמיניזם, על ביקורת, כן, איך קוראים לה שמתה עכשיו, על ביקורת על כל תולדות האומנות דרך הפרספקטיבה של המבט הגברי, the male gaze וזה חולה, היה אפשר לשים את אליזבת וז'לבון בחוד החנית של ביקורת המבט הגברי, סקופיק רג'ים, משטרי ראייה, כל ההגות הפוסט-מודרנית, מי רואה, מי מבט, מי סובייקט, מי אובייקט וכו'. אני רוצה להקדיש פחות מדקה לציור המסובך ביותר בתולדות האומנות. זה היה Beheading of St. John. אני לא מלמד אותו עכשיו. אף אחד לא זכאי לצאת מהחדר הזה וחושב שהוא מכיר את Beheading of St. John. מצוין. ואג'ו, במלטה. שהוא במלטה, אני לא מלמד אותו עכשיו, זה פשוט, אי אפשר לעשות את זה בפחות משעתיים, זה באמת הציור המורכב ביותר בתולדות האומנות, באמת, אני אומר את זה באמת, זה לא הגזמה יושבת כזאת, יושבת דיבור בגור שלו, זה אי אפשר. אני רק רוצה לגעת בנקודה הקטנה האחת הפיצית, אני לא רוצה לגעת ב... אוי, נפלתי. אני לא רוצה לגעת בעובדה שעריפת הראש לא הצליחה, והחרב מונחת פה, ועכשיו כולם צריכים לעמוד ולחכות כשהמוציא לאור יוציא את הסכין הקטן, ובאנטי קליימקס משמים ינסל את הצבא כשהם מחכים לה. היה צריך להיות רגע נשגב כזה של פוש, ועכשיו צריך לחכות לרגע הפתטי שכמו אותה נגולת שלא עפו את ראשה שלה וחותכים את הצוואר שלה בסכין קטן. אני לא רוצה להתעסק עכשיו במושג ש... קרוואג'ו מנסח של סרוגייטים של רגשות, היא לא מרגישה, היא מרגישה בשבילה. אני לא רוצה לדבר עכשיו על המבט של האחר העודף שמכונן את הסיטואציה. אני לא רוצה לדבר עכשיו על מה הדינמיקה בין יוחנן הקדוש לסלומה, הבת של הורמוס שהוא רצה וכולי. אני לא נכנס לזה בכלל. ואני בטח לא נכנס לנסיבות ההיסטוריות של קרוואג'ו במנוסה מצייר את הציור הזה כדי להתקבל למסדר אבירי המלטה כדי לקבל חנינה אפיפיורית על הרצח שהוא רצח ב-28 במאי 1505. אני בכלל לא נכנס לעניינים האלה, אני רק רוצה לגעת בדבר אחד קטן. בזה שהדם שנשפך מהצוואר של יוחנן המטביל כותב F, F מייקל אנג'לו, האח מייקל אנג'לו. קרוואג'ו מת בציור ונולד האח מייקל אנג'לו, מריסי דה קרוואג'ו. קרוואג'ו מת ונולד. הצבע מודה שהוא לא דם אל הצבע שאפשר לכתוב. זה כל כך מודרני, זה כל כך פוסט-מודרני, זה כל כך פוסט-פוסט-פוסט, זה כל כך רפלקטיבי על עצמו. הדם בציור שלי, עליי, איך אני מחליף עמדת סובייקט בחיי, איך אני שהייתי רוצח, מת ונולד כנזיר, הצבע שהוא הדם הופך להיות החתימה שבה אני נולד, המהלך הזה הוא כל כך עכשווי, הוא כל כך פוסט-מודרני, שאין לנו ברירה אלא להגיד שאין כזה דבר אומנות עכשווית. יש רק שאלות עכשוויות, והשאלות האלה, וההגות הזאת הייתה מובנת מאליה לאנשים כמו הרב אייכלר. זה בוגרו, המדונה של הרחמים, 1800. בוגרו. בוגרו. זה 19 אותיות, באמת אבל, בוגרו. המדונה של הרחמים. 1870. זה ציור מאוד מאוד חשוב בחיים האישיים שלי, אני חוזר אליו הרבה לעיתים קרובות. ציור מוזר, 1870. כאילו, מה? זה לא מעל 1870, 1870 כבר יש אולימפיה של מנה מ-1860, זה כבר אחרי האימפרסיוניסטים, זה כבר אחרי הזה,
זה עוד מעט ון גוך כבר. על מה? אוקיי, בוגרו. זה שילוב של ג'וטו ורפאל. נכון. אל תעשי לי אבל את הספוילר, אל תעשי לי ספוילר. זה מוזר. כן, בוגרו, שהיה צייר ענק בתקופתו, אבל קצת נשכח בתקופתנו, היה חלק מתעשייה של קיט, שהוא צייר בחורות ערומות מתפעלות ומואחות לעצמם את הציצי, ככה. הוא התפרנס בעיקר מבחורות כאלה, ופתאום הוא מצייר ציור דתי, פרוע ומוזר מאוד מבחינה איקונוגרפית. צרפתי. צרפתי לגמרי. היא נקראת המדונה של הרחמים, אבל בינינו היא המדונה של היעדר כל רחמים. היא המדונה שכשהילד המת מונח לפניה והאימא האבלה שוכבת עליה, היא אפילו לא מחבקת אותם או מלטפת אותם, אלא עושה whatever man, אני, זה לא קשור אליי, כאילו, שוטפת את ידיה כמו פאו פונטוס פילאטוס, כאילו, מגלגלת עיניים לשמיים, מה אני? לא חיבוק, לא תרים את הילד, לא נשיקה, שום דבר. בוגרו קם בבוקר, פותח וויינט, ורואה מה רץ היום בעולם, כל מיני מודרניות, מודרניזם, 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 ואומר, סליחה, לא תודה. אני לא רוצה כל חלק במודרניזם שלכם. אני פוסט-מודרני. אני לא מאמין בביטוי של האני הפנימי, מנה, סזן, גוגן. אין ביטוי של האני הפנימי. אין סגנון. אני כל הסגנונות. אני שטיח ביזנטי, קרולינטי, עם צלחת לפי הדגם האוטוי והכיסאות אבן של המאסטות של מזאצ'ו וצ'ימבווה. עם איזה אישה, איזה קלאסיקה, כמו אמרת רפאל, אוקיי, את הילד הזה עם הפרחים שצוירים בסגנון רוקוקו, יש כאן איזה סלט של סגנונות, הוא עובר בין סגנונות. באותה שנה 1870 מתה אשתו של בוגרו ומת בנו הקטן. בוגרו לא חושב לרוץ לספר לחבר'ה כמו ון גוך, חתכתי את האוזן, תראו, תראו. ישר להראות לכולם, לא. בוגרו לא חושב שהאני שלו מעניין מישהו. הוא עושה סובלימציה, הוא מעדן את הטראומה שלו, והוא לא מבטא אותה באיזה סגנון ייחודי, הג'סטה האחת שלו, אלא הוא עושה פרודיה או ציטוט ריק מתוכן, מה שמכונה פסטיש. חבל שאין לי פה את ספרו של פרדריק ג'יימסון, פוסט-מודרניזם, כי אז הייתי מקריא לכם מתוכו מה כותב פרדריק ג'יימסון על המאפיין של הסגנון בפוסט-מודרניזם. זה הספר פוסט-מודרניזם של פרדריק ג'יימסון. כותב, הפרודיה מצאה לה בלא ספק קר פורה לפעולה במוזרויותיהם של המודרניסטים ובסגנונותיהם הבלתי ניתנים לחיקוי בגרשיים. המשפט הפוקנרי הארוך וקצר הנשימה מרוב שמות פועל, דימויי הטבע של לורנס, המשובצים בעיתויים חמי מזג בלשון דיבורית, הצניחות הרות הגורל הצפויות בסופו של דבר של מאלר, הזה וזה של זה וזה, משיכות המכחולה הזאת של ון גוך, ההפשטה של מונדריאן, כל אחד עם הסגנון המיוחד שלו, אני מודרני, אני מיוחד, יש לי סובייקט. אבל בוגרו ב-1870 כופר במודרניזם, הוא פוסט מודרני, הוא בכל הסגנונות, הוא אוטוי וקרולינגי וביזנטי ורוקוקו ונאוקלאסיקה ורפאל ורנסנס מוקדם, הוא הכל, הוא מצטט את כולם באיזה מין ציטוט אירוני מרוחק. לא ציטוט כמו שמודרניסט יצטט, או כמו שאומן קלאסי מצטט, ציטוט שמתאים במשמעות ובכוח, אלא ציטוט שטוח, אירוני, כי זאת איננה מדונה של הרחמים, זהו איננו ציור דת, זהו ציור כפירה, זהו ציור ייאוש, זהו ציור נוכח התחושה שאנחנו חשים, שבוגרו שאשתו מתה ובנו מת באותה שנה, מאבד את היכולת. הקלישאה היא, בדרך כלל, אומרים, מקובל לומר,
קצת קשה אז דתיים. בן אדם, קצת קשה לו, אין לו כסף, נתפלל לו, אם תעשה שתי, ייכנס למשכורת, אוקטובר, דצמבר, איפה היא? קצת קשה אז דתיים. הילד חולה, הולכים למירון, מתפללים. אבל התרגיל הזה, אם קצת קשה אז דתיים, הוא עובד בקנה מידה קטן עד בינוני. בקטסטרופה, בדבר, ב-1430, כששליש מאוכלוסיית אירופה מתה, התחילו מחשבות כפירה. באושוויץ, כשהמיליונים עומדים בתור, לא אומרים, טוב, אז בטח אלוהים דרכיו מסתובב. באושוויץ, המחשבה הדומיננטית היא, אנחנו פאקינג לבד, זה היה שקר. זאת אומרת, התרגיל של הדת, שהיא מציעה נחמה לצורות החיים, הוא אפקטיבי מאוד בקטן עד בינוני, אבל הוא מאבד את זה כשבוגרו לא יכול לצפות לרחמים. לכן המדונה של הרחמים שלו אין בה שום רחמים. היא פרונטלית, מונומנטלית וקפואה עם הידיים באוויר. היא לא מחבקת ולא מלטפת. היא המדונה של האימה של המוות. זה ציור קשה. זה ציור פוסט מודרני לחלוטין. אני רואה שכבר 12, אבל אני רוצה להספיק עוד משהו אחד קטן, בסדר? עוד משהו אחד קטן, וזהו, די ביי. זהו, מבטיח באלוהים. זוהי הוונוס רוקבי המפורסמת של ולסקז. אני רוצה לספר לכם בדיחה. מספרים על איזה איש אחד ברוסיה הקומוניסטית ששלחו אותו לעבוד במכונות כפייה בסיביר. הוא התנגד לשלטון או התחצף או משהו. והוא אמר לחבר'ה שלו בבית, תשמעו, כשאני אגיע לסיביר אני אשלח לכם מכתב. אם אני יודע שיש צנזורה עלינו שמצנזרים אותנו, אני אכתוב לכם בעת אדומה. אם אני יודע שאפשר לכתוב רגיל, אני אכתוב לכם בעת כחולה. לא עוברים איזה שבועיים, הם מקבלים מכתב בעת כחולה. וכתוב, חברים, סיביר זה לא פיקניק. אנחנו עובדים קשה במכרות הפחם, איידס, ווטאבר. אנחנו סובלים, והקצינים קשוחים איתנו. אבל זה גם לא הגיהנום. בערב באות בחורות, מדליקים מנורה, מדורה, שותים קצת וודקה. בסך הכל החיים בסיביר אפשריים. יש כאן רק מוזרות אחת, אין כאן עטים אדומים. למה? את רוצה לספול לי כל הזמן. אז מה שהבדיחה הזאת אומרת לנו זה שהאפשרות היחידה לדבר על צנזורה היא דרך הצבעה על מנגנון הצנזור. עכשיו תראו, זוהי הוונוס רוקבי של ולסקז. שלא צוירה במדריד, כיוון שבספרד הייתה אינקוויזיציה ולא צוירו בחורות ערומות כי קושרים אותך לעץ ושורפים אותך, אלא ברומא, שהוא היה ברומא. והיא מסתכלת במראה, ונוס רוקבי, עשיתי לפני כמה שנים בפייסבוק שלי שאלון מהו הטוסיק החמוד בכל תולדות האומנות, היא הגיעה מקום שני, היא עקפה את דוד של דונטלו, עם הטוסיק הקטן קטן. באמת, טוסיק יפה, אני יודע, לדעתי קצת אליפטי, אני יודע, whatever. אבל, והיא מסתכלת, אבל יש לה משהו מוזר, שהיא מסתכלת לכאן, והמראה לכאן, ולמעשה מה שהייתי צריך לראות כאן זה את האמצע של הגוף שלה. למעשה מה שהייתי צריך לראות כאן זה את האמצע של הגוף שלה. לו רק היה חוקר אומנות, כמו ג'ונתן בראון, מעמיד מודליסטית אמיתית, עם מלאך וזה, ומעמיד מראה אמיתית באותו מקום, אז היינו יכולים לראות את זה. זה מתוך ספרו של ג'ונתן בראון, Reconstruction. אז זה מה שהיינו אמורים לראות. אפילו ג'ונתן בראון הוא כזה נקניק, הוא שם שם איזה בד להסתיר. למה מסתיר? תנו לראות. תנו לראות את האח המבוערת שבין שתי ירחי השיש. תנו לראות את המרכז המשמעותי. מה אתם מסתירים? אוקיי. אז על מה הציור הזה? הציור הזה הוא על צנזורה. הציור הזה הוא על כך שוולסקז מראה לנו באמצעות מה שבלתי ניתן לראות את אי ההראיה של הבלתי ניתן להראות ועל כך שהוא לא מראה את זה. אם אנחנו נזכר שנייה ברוזן מאורליון שמראה לנו את האמת באמצעות השקר ואת השקר באמצעות האמת, אז ולסקז משקר לנו, זאת לא האמת של מה שרואים כאן, באמצעות השקר הזה הוא חושף את האמת שלא נותנים לו להגיד את האמת. זאת אומרת, אם נסיים. מה שביקשתי להראות בשיחה הקצרה שלנו היום,
זה שאנחנו לא כל כך מתוחכמים, ולא גילינו את הגלגל, ושמכונות ההמשגה המשוכללות שלנו. ועשיתי את זה ממש בקצה של הקצה, כי באמת, באמת מבטיח לכם אלוהים, אם הייתם נותנים לי 12 מפגשים, אחד לפוקו, אחד לדרידה, אחד לבודריה, אם עושים את האוקן ומפרקים את זה לחתיכות, אבל עשינו את זה ככה בשטחית, ככה ריחפנו על זה, אבל ראינו שמושגי הסימן לסמן, השפה, האני, המגדר, הסובייקט, מי אחראי ליצירת אומנות, איפה האמת נמצאת, האמת נמצאת אצל האחר, היא לא נמצאת אצלי, היא נמצאת אצל הצנזורה וכו'. אם רק אנחנו העפנו מבט קליל על הדבר הזה, אני חושב שצריך לבסס ברשותכם את הטענה שאין כזה דבר אומנות עכשווית, והאומנות ה-Old Masters הכירה באופן אינטואיטיבי ולא עיוני את כל המחשבות שאנחנו מתגאים בהן כמחשבות של המחצית השנייה של המאה ה-20. תודה רבה שיש לך.